מלא אבק. בפחד, יריות למטה, סביב הבית. בבוקר שבת 7 באוקטובר הסתתרה ליליאן ביטון עם בני משפחתה בעליית גג ביתה וחיכתה לנס. למטה, ברחוב הסמוך, הסתובבו באותה שעה מחבלי חמאס וטבחו בתושבי השכונה. אני הייתי בטוחה שאנחנו הולכים למות. היריות מתחת לבית, פה בחצר, בחומה. את החומה פירקו מיריות, כי היה פה קרב של מחבלים רצו עם ישראל. אחד יורה על השני, ואז באו שוטרים, וגם הם ירו. תפתח אותו, מעבר לחומה! מאחור הזה אני לא רואה, כי אני לא גבוהה, אבל הבת שלי והבן שלי הציצו מפה, הם יותר גבוהים ממני. בעצם ראינו המון זוועות. לא, הנה, יש שם חייל. לא, יש שם חייל. אני בוודאות, אני רואה עם המצלמה, נו. רואים אותו מפה, יאללה. זה היה חייל, הנה, חייל. מה זה? זהו, מפה אנחנו לא יוצאים. ופשוט הרגשנו פה שואה. 52 תושבים, שוטרים וחיילים נרצחו בעיר אופקים ב7 באוקטובר. שכונת מישור הגפן הוותיקה ספגה לבדה 39 הרוגים. וכרזות ההנצחה ברחובות השכונה הן עדות עצובה לגודל הזוועה שהתרחשה כאן. גם מי שלא נפגע בגופו, הנפש זועקת מייסורים והזיכרון חד וכואב. ליליאן ביטון נולדה באופקים. היא אם ל5 וסבתא ל3 נכדים. זה הבית של מיכל ביליה, שהיא עובדת איתי בעבודה. זה הבן של אריאל שנרצח פה, זיכרונו לברכה. הבית שלי בקו אווירי, זה הבית פה למעלה. אופקים עיר קטנה, מתגוררים בה 39,000 תושבים בלבד, וכמעט כל אחד מכיר שכן או קרוב משפחה שנרצח. כדי לעזור לתושבים להשתקם, פתחה עיריית אופקים בסיוע ארגון הג'וינט את הבית במישור. מרכז קהילתי שהוקם בשכונת מישור הגפן, בבית שהמשפחה שגרה בו נטשה את אופקים. עכשיו הוא משמש לשיקום ולחיזוק החוסן האישי והקהילתי, ומי שמפעילים אותו הם התושבים עצמם, כחלק מתהליך הריפוי. אני עד היום מפחדת. אני לא ישנה, אם השער לא סגור. אם הבן שלי בבוקר פותח את התריסים, ב5-6 בבוקר הוא קם, הוא בחופש, הוא פותח את התריס. אני באה, אני קמה, סגור את התריס. אומר לי, אמא, למה? סגור את התריס. אבא שלי לא ידע שיש מחבלים בחוץ. הוא בא לצאת. אחד מהמחבלים שהיו במרפסת של השכנים, קלט אותו וירה בו בגרון, הרג אותו באותו רגע. לא היה אפשר להציל אותו. אני לא יכולה לדבר. זה קשה, זה גם הקלה שלה. בוודאי, גם לחלוטין. אני חשבתי שעם הזמן אני ארגע וזה יהיה פחות, אבל אני לא יכולה, איך שמתחיל הסיפור של הנכדים ושל אבא של קלתי, אני כבר... זה הכל רץ לי, כאילו, אני נמצאת באותו רגע, וזה מאוד קשה. פשוט היה לנו שמחה באותו יום, ובמקום זה חווינו אבל. פשוט יצאנו בנס, היינו ממש בין החיים למוות. אני את הבית הזה רציתי בגלל שיש לו חלונות גדולים, בלי סורגים, בלי כלום, וחומה נמוכה.
פתאום מצאתי את עצמי שבוע אחרי טרילידור אצלי בבית, הקיפו את כל הבית בסורגים. אני לא מקבלת את זה בכלל שיש לי סורגים בבית. החומה, בעלי הגביע אותה בגובה שאני מסתכלת, אני מרגישה כלא. את מרגישה שאת בדרך לצאת מזה? או... אני לא יודעת. לפעמים יש רגעים שאני חושבת שכן, יש לציין כאן את חוסן, שבלעדיהם אני לא יודעת בכלל אם הייתי יוצאת לא יודעת, מפתח הבית, או יוצאת מאופקים בכלל, לא יודעת. נשים לך את הקסדה, ואתה תראה אם זה משהו שכן אתה מתחבר אליו. כן. ואם לא ממש, אז אפשר לשנות לך. בסדר? מה הדבר שהכי הפחיד אותך באותה שבת? איך קוראים לזה? שכאילו שמענו את היריות ושמענו בומים. זאת תנוחה שבה נוח לכם. אני מזמינה אתכם לנשום 3 נשימות. איך אתה מרגיש, נוראי? כיף. כאילו אני בתוך. כשאת פוגשת את הילדים האלה שמגיעים, את מרגישה שיש פה דור שהוא במצוקה? בהחלט. נאורי כמעט בן 10. משקפי המציאות המדומה הם חלק מהטיפול שהוא מקבל בבית במישור. טיפול בפחדים ובמתחים שחווה. מה אתה זוכר מה-7 באוקטובר? שבאותו היום אנחנו שמענו יריות. נבהלת? מאוד. גם לאמא קשה עם זה? באותו שבת היא בכתה. יש צלילים יפים, מראות יפים. זה מרגיע אותי, לפעמים. זהו מסע מופלא. איך זה מרגיע אותך? בסדר לי דברים ואז אני רואה את זה, כאילו אני מרגיש שאני בפנים. אתם מגיעים למקום מוכר. כאילו אני בתוך הים, ואני רואה נופים. זה עוד מפחיד אותך? אתה עוד פוחד שזה יקרה הדבר הזה? כן. מה? אני פוחד שזה יקרה עוד פעם. 9 חודשים אחרי האסון והטראומה הנפשית בשיאה. דוקטור איתן שחר, עובד סוציאלי בעל ניסיון בינלאומי בטיפול בטראומה, הוא שיזם את פתיחת הבית במישור. כל מה שעברנו בעשורים האחרונים הוא לא אסון, הוא אירועים קשים. ולאסון צריך מערך אחר, הבנה שאין לרשות יכולת להתמודד עם זה, כי הפער הוא נוראי בין גודל האירוע למשאבים שיש, ואז הבנה שאנשים במקום לדעוך ולדעוך ולדעוך, הם יהיו פעילים. הבנה שהמרחב המרפא זו הקהילה. בואי, תביא לי יד, תביא יד לאמא, תביא יד לאמא. אמא ייתן לה יד ואני אתן לה יד. צעדים ראשונים. אין לנו ממ"ד שנינו, אין לנו סורגים, אין לנו כלום. היינו משהו כמו 17 שעות למעלה. יש לי ילד בן 4 שעד היום הוא לא הולך לבד לשום מקום, אפילו לשירותים לא, גם בבית שלי. איפה אבא? אלמה? אלמה? אתה יודע, נהיה פתאום חושך קצת, אז אתה הולך ומסתכל אחורה, או שאתה שומע רעשים, אז אתה מפחד. ורק אתה שומע שיש אזעקות, פתאום היום היה באשכול, בעין השלושה, אתה יודע, באזור, בעוטף. רק אתה רואה את זה, אתה מתחיל, יאללה, אולי יהיה באופקים, אולי יהיה... כל הבומים האלה, אתה לא ישן כמו שאתה רגיל לישון. פחד, פחד. יש את הגיבורים שאנחנו רואים פה ברחוב, שחירפו את נפשם כדי להגן פה על התושבים, אבל יש עוד סוג של גבורה. האנשים שמחליטים יום-יום, שעה-שעה, לקום ולצאת מהטראומה. וזה האנשים שאנחנו פוגשים פה באופקים. מה מחזיק אותך פה באופקים?
השכונה. השכנים שהכרתי, הקבוצה שנחשפתי אליה, אם אני אעבור בית אני לא אשתקם. אני צריכה להשתקם מהמקום שבו נפגעתי. זה כמו בן אדם שעבר תאונת דרכים, הוא צריך לעלות על ההגה. אמרתי לבעלי, אם אתה לא עוזב, אני הולכת לגור אצל אמא שלי באשדוד עם הילדים. אמר לי, מה, דליה? אמרתי לו, מצידי שלא יודעת מה, אני עוזבת, אני לא אהיה פה יום אחד. אז היו לי כמה ימים כאלה, ואז אחר כך אמרתי, לא, סליחה, הם לא ינצחו אותנו. הם לא ינצחו אותנו, אנחנו ננצח אותם. אנחנו לא נפנה להם את אופקים שיהיה להם איפה לגור, ייהנו על חשבון הבתים שלנו, לא, לא. אנחנו ננצח אותם, אנחנו נתרומם ונקום, ואנחנו נמשיך לגור כאן. נמשיך, על אפם וחמתם, נמשיך לגור כאן. זה הבית שלנו. ללכת מכאן לחוסן ולתקומה, זה החלק שאם לא נחזיק אותו לצד כל השבר הזה, אז כולנו, יחד עם הקהילה, נדעך אל הפוסט-טראומה הבלתי ניתנת לתיקון. בוא לסבתא. וואני. הנה, מי? חיים של סבתא. הנכדים נותנים לי אור. המחשבה של החוסר מודעות שלהם למה שקורה. ועוד כמה שנים שהם יגדלו, לספר להם את זה, את החוויה הזאת שהם יחשבו, איך הם יסתכלו על זה. טראומה של ילדים קטנים, הם לוקחים אותה איתם לכל החיים. כשהייתי בעליית גג, ישבתי לעצמי ואמרתי לבעלי, אם אנחנו יוצאים מפה חיים, אני שמה לשלט למחיר על הבית. ואז כשירדתי ונפגשתי עם השכנים וראיתי את השכונה והקמתי את האוכלוסייה וראיתי, אמרתי, אני מפה לא עוזבת. הייתי אומרת שאני גרה באופקים, היו שואלים אותי אם זה רשום על המפה בכלל. היום סתם התקשרתי להזמין סורגים, התקשרתי לכל מיני מקומות, מאיפה את אופקים? וואו, משתתף בצערכם, הלב שלנו איתכם. פתאום כאילו כולם מכירים, כולם יודעים איפה זה אופקים. זה משהו שהוא חדש, זה לא משהו שאני רגילה אליו. זה נורא שטרגדיה, רק טרגדיה הביאה את ההכרה. בדיוק. זה פשוט מהלמטה להיות למעלה.